עכשיו, בוא נלך אותם מזה, נגיד שתוך כדי שאני שופך, אתה רואה את המים משפחים. אני אומר לך, למה הם משפחים? זאת אומרת, כי אתה שופך אותם. עכשיו, האם זה שאני שופך אותם, האם זה שאני מחזיק כוס ככה עם מים, האם זה בכלל שהם יהיו פה? כן. ואני אגיד, כן, מה זאת אומרת? אבל אני אגיד, כן, למה כן? מה זאת אומרת? יש חוקי פיזיקה, שחוקי הפיזיקה אומרים שאם אתה שופך, אז זה יהיה על הרצפה, זה כוח המשיכה. אבל האם יש משהו שמחייב את חוקי הפיזיקה להיות כפי מה שהם, ומה גורם לכך שחוקי הפיזיקה יהיו ככה? לא, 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 לא. אנחנו קודם מסכימים שבפרספקטיבה של סיבה תוצאה, אנחנו מלבשנו את זה במילים של, של, של חוקי פיזיקה. אבל אנחנו מגלים חוקיות. אנחנו רואים שהחוק, לא החוק אומר, יש חוק, יש, יש סדר, ככה זה המבנה, שכששופכים מים אז נשפכים. כן, השאלה היא, האם המבנה הזה, האם המבנה הזה מחויב? האם מחויב שיהיה מבנה כזה? האם יכול להיות תיאורטית שפתאום עכשיו, תקשיב, כשאני שופך כוס, האם אתה מוכן להתחייב מהחוק שזה יישפך למטה? אני לא, כי אולי חוקי הפיזיקה יש לנו בעוד רגע. אני לא בטוח. כשאתה עומד מול עצמך ואתה מחפש אמת אובייקטיבית, כשאתה מחפש אמת אובייקטיבית מוחלטת, אוקיי, כשאתה מחפש אמת אובייקטיבית מוחלטת, אתה רואה כדור נופל, אתה יכול להתחייב שהוא ימשיך ליפול, אולי הוא יעצור, אולי פתאום יתרומם, אולי פתאום חוקי הפיזיקה ישתנו, אתה לא יכול לדעת. מה שאני בעצם אומר, זה שאם בן אדם לוקח את הדברים של היום יום, זה רק בשביל דוגמה, ושאל כל דבר, האם מחויב שזה יהיה פה או אפשרי? מחויב או אפשרי, אז בסוף הוא מגיע למסקנה שזה אפשרי, ומאחר שזה רק אפשרי, כי שום דבר לא יכול לחייב את הרגע הזה, כי הרגע הקודם לא יכול לחייב את הרגע הזה, לכן המסקנה המתבקשת היא, זה שיש מחייב אחד, שהוא מחייב את הכל. זה לא סותר. אם עכשיו את נמצאת בחדר, ואת אומרת, למה אני נמצאת בחדר? אז זאת אומרת, כי באתי לפה. רגע, אבל זה שרציתי לבוא לפה, זה מחייב את זה שאני אהיה פה? לא, אז למה אני פה? אם את שואלת את זה, את אומרת, למה אני פה? כי עכשיו מישהו רוצה שאני אהיה פה. משהו רוצה שאני אהיה פה. אז זה מחייב. שמישהו עכשיו רוצה שאני אהיה פה. כן, אבל אז... שמישהו עכשיו שפיר יהיה פה. אבל אז... יכול להיות שהוא לא היה, אבל כרגע הוא מחייב שכן. נכון, אבל אז כל הדברים בעולם מתאחדים לך לחיוב, למחויב אחד, לחיוב אחד. נכון. למה כרגע יש פה שולחן? כי עכשיו יש משהו שגורם לשולחן להיות פה. נכון. זה עכשיו מוצר. זה היה, זה המציאות. המציאות מחייבת כל הזמן. כן, כן, אבל אני רק רציתי להראות. למה אמרתי את כל זה? כדי להראות שהשאלה של אפשרי מחויב, היא מובילה להבנה שאומרים שכל דבר מחויב על ידי הבורא. זה לא סותר. אם עכשיו, נגיד עכשיו את שמה את היד ככה, נכון? אז אתה אומר, למה אני שמה אותה ככה? למה עכשיו את סוגרת את הפקק? למה את סוגרת? אם תשאלי את עצמך, אם תשאלי את עצמך על כל דבר, למה אני עושה את זה? למה אני עושה את זה? למה זה קרה? נגיד עכשיו יש פה תיק, נכון? למה הוא מונח ככה? למה הוא לא מונח ככה? כי אני אגב הגבוה. כי עכשיו יש משהו. אתה לא תוכל למצוא סיבה. אתה לא תוכל למצוא סיבה. אתה לא תוכל למצוא סיבה ברגע הקודם שתחייב את הרגע הזה להיות כפי משהו, כי אין אפשר, כי זה לא מחייב. אתה מבין שזה לא מחייב. זה קבענו. לא, אני רק רציתי להראות גם לגבי הקיר. למה יש פה עכשיו קיר? כי עכשיו יש משהו ש... אז מה זה המילה אפשרי? השאלה שאומרת על כל דבר, האם זה מחויב או אפשרי, האם זה מחויב או אפשרי, השאלה הזאת, לדוגמה, מנתקת אותך מהחוקיות של הסיבה תוצאה. אם אתה על כל דבר שואל האם זה מחויב אפשרי, מחויב אפשרי, אתה בעצם מתנתק מהחשיבה שאומרת שעכשיו זה מחויב על ידי הקודם. לא. הקודם מאפשר את זה. הרגע הקודם מאפשר את המציאות כרגע להיות כפי משהי, אבל הוא לא מחייב. כפי משהי? לא. מה ההבדל בין מאפשר ומחייב? זה שאני שופך את המים על הרצפה, זה לא מחייב את זה, שמים יהיו על הרצפה. מה זה אומרת מאפשר? ואם הוא לא היה, אז אי אפשר היה? מה זה מילה מאפשר? לא, זה סתם, אתה צודק, אין כשר. מאפשר, לא הכוונה שזה תלוי בו, הכוונה שזה בלתי תלוי. כל דבר זה בפני עצמו. ואז אתה בעצם מגיע למחויב הראשון. אם אתה הולך עוד קדימה, אחורה, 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 אתה בסוף, זה מחויב אפשרי ומחויב שיש, אולי אין. רגע. אז אתה בסוף מגיע לזה שזה. הרי גם סיבה ותוצאה זה מחויב. הרי מה הבעיה? כאילו, מה הבעיה במרכאות עם סיבה ותוצאה? שאתה אומר, רגע, מה זה? זה מחויב? כן, כן, זה מחויב. מה הרווחת? הרי גם סיבה ותוצאה, אם אתה מגיע למסובב הראשון.
או למחייב הראשון, או למה שלא תקרא לזה. אז תלך, בסדר, אני לא משנה. זה אותו דבר, הגענו לאותו דבר. זאת אומרת שבסוף יש פה עכשיו שולחן, כי יש בסוף מסובב ראשון שהוא אחראי לכל האירועים כולם. כן, הוא המסובב. כן, אבל כשאתה זוכר את זה, אז אתה בכל רגע ורגע שאתה רואה משהו, אתה מחבר את זה לראשון, לא לשום סיבה אחרת. אז אם ישאלו אותך, למה עכשיו יש פה מים על הרצפה? כי מישהו עכשיו החליט שיהיה פה מים על הרצפה, זה בכלל לא קשור לזה ששפכת את זה קודם. מה לבחת? אני אסביר למה אמרנו את זה מלכתחילה. מה? מה, אבל אני רוצה להבין את זה. אם אני מתעסק במסחר, כל ההתעסקות במסחר היא על סמך מה שקרה בעבר. ואני סוחר... אבל שנינו יודעים, שלמרות שזה על סמך מה שקרה בעבר, שבמקרה הספציפי שלך שנינו יודעים, שבשרגע הבא יכול פתאום לשנות... הכל יכול לקרות. נכון. מצד שני, נגיד אני פונה, יש גרפים, תחזיות, סטטיסטיקות, תחזיות. נכון. אם אני לא אסתמך עליהם, אני לא יכול לסחור בכלל. אתה יודע מה יקרה אם לא תסתמך עליהם? אם לא תסתמך עליהם, אולי תתעשר. אולי תתעשר. כי אלה שמתעשרים זה אלה שבדרך כלל עושים הפוך. את אותו סטטיסטיקה הפוך. אם עכשיו היית תחסים כסף, נגיד, אתה כוס מים, כן? תחסים כסף, אם ישפכו המים או לא, היית שם את כל הכסף שכן ישפכו. למה שדווקא עכשיו זה לא יקרה? לא, אני לא הייתי, אני לא הייתי, אבל אתה חייב להבין. יש חוקיות. עכשיו אני אזרות מטבע 100 פעמים. אין חוקים. אלה שמרוויחים את הכסף, שנינו יודעים שזה אלה שפועלים הפוך מהפירוש שלך. לא. לא? אם הוא היה עושה... אלה שמאמרים נגד השוק... אני מוכן להאמר, אני מאמרים נגד השוק. שהם מספיק פעמים אמרים נגד השוק, הם מתעשרים את זה בריכה. אני הבנתי, הייתי מאמר אם היית עושה אינסוף ניסויים. מה? הוא שאל... אז למה לאמר? לא, הוא שאל מה היית מאמר אם היה עכשיו לשוקרים את המים, מה היית שם? אז אמרתי לו שאני אתסר. אם באמת הייתי צריך להעמר, 56. אם הייתי חושב שהכל אפשרי, אז הייתי בפלונטר. אבל גם היום אתה בפלונטר, כי שנינו יודעים שגם שהתחזיות שלך לא עובדות. נכון? אתה יודע, אז תחזיות כלכליות, זה בחוקי הפיזיקה. אתה עוד שני יכול להגיד שאין גרביטציה. נכון. אז כל דבר. אבל המדענים, אבל המדענים שמפתחים, שממציאים המצאות חדשות, הם ממציאים אותם רק בזכות זה שהם מאמרים שאולי חוקה פיזיקה במקום אחר עובדים אחרת. עכשיו תבוא מדען להגיד לא נכון, לא, אבל הוא מאמר, אולי יש אופציה נוספת שלא חשבתי עליה קודם. אולי אם נעשה ככה, יעבוד אחרת. תקשיב, תקשיב עוד פעם. יש בעולם שלנו חוקיות, סיבה ותוצאה. אם אני אראה את הקיר נופל, אני אברח, כי אני מאמר שהוא ייפול עליי, בסדר? אם אני אראה את האש שורפת, אני אברח. למה? מאמין. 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 מאמין, מאמין שהאש תשרוף אותי. מאמין, למה אני מאמין? מאמין. ככה לא אכפת לי, ככה אני מאמין. מבחינתי קרה 30 פעמים מספיק. 3 פעמים. לא, אמונה זה משהו תיאורטי. זה לא משנה, אל תעשה לי את זה מדהים. זה לא משנה על הלב. כי אני חושב שזה יקרה, זה לא משנה למה אני חושב שזה יקרה. אני אומר, כי אני מאמין שזה יקרה, לכן אני בורח מהאש. אבל, אני אומר שאז, אם אתה חי על אמונה כזאת, אז אתה חווה סוג של מוות. למה? כי אתה בעצם חווה שהרגע הזה הוא כבר צפוי, הוא המשך של הקודם. כאילו, כשאתה עכשיו פותח את הדלת, אתה בטוח לך שהדלת ייפתח. אתה אומר, זאת אומרת, זה חוקה פיזיקה, למה שהיא לא תיפתח? אבל אז אתה כאילו חווה, אתה אומר, כאילו, מה יש פה? זה כבר המשך של הקודם, זה כאילו כבר לא רק מוגבל, גם בחוויה שלך אתה תמיד ממשיך את הקודם. אוקיי. אתה חוויה, השעמום, כן, אתה אומר, מה מעניין פה? כאילו, מה יש פה? זה חוזר על עצמו, כאילו זה לא... אין פה שאלה בחדש. אבל זה באמת נכון. שנייה, אני לפני הקריאה המחרצת של באמת נכון, אני רוצה להגיד שבתחושה, זה באמת נכון. למה, שנייה, למה אתה לא רוצה להיות שכיר, לדוגמה, או למה יש אנשים שלא רוצים להיות שכירים? כי זה משעמם. הוא אומר, אני יודע מראש כמה אני ארוויח בסוף החודש, זה לא מעניין אותי, לא אכפת לי כמה, אבל אני לא רוצה לדעת כמה אני ארוויח בסוף החודש, כי זה כבר לא מעניין. אני קם בבוקר, וזה גם לא משנה איזה סכום, הוא אומר, אבל זה לא מעניין אותי. אין לי בזה ריגוש, אין לי אתגר. הוא אומר, אני מוכן חודש אחד להפסיד וחודש אחד להרוויח, ויש לי בזה את העניין. אפילו להרוויח פחות, אבל יש לי את הריגוש, שזה חדש, שזה מעניין, אפילו להיות במינוס, אבל פחות זה חדש, משהו יתחדש, ישתנה, לא אותו דבר. עכשיו, ואיך אתה מגיע להתחדשות הזאת? אבל זה גם אפשרי. מה אפשרי? שזה יתהיה להתחדשות כזאת. לא בהכרח ש... נכון, אבל אני מסביר, נכון, אבל בתוך החוקיות שלנו אני מסביר איך להגיע לזה. אני מסביר לך, בתוך החוקיות של הסיבה תוצאה שלנו, אני מסביר לך איזה חוקיות מובילה לזה שיהיה לך התחדשות של החוקיות. אז החוקיות אומרת שאם כל דבר תשאל, זה מחויב או זה אפשרי? זה מחויב או זה אפשרי?
אתה בסוף תחווה ששום דבר לא מחויב, ואז כל דבר שיקרה לך הוא יהיה חדש. כי הוא לא מחויב מהקודם. עד כדי כך שכשאתה תראה מולך קיר... השאלה הראשונה כלפיו, לגבי הקיר. כשאתה תראה מולך קיר, אתה לא תחווה, מצד אחד אתה תחווה יש פה קיר כי זה מהקודם, זה הסיבת הוצאה, אבל מצד שאתה תחווה, שעכשיו נוצר הקיר יחד עם הסיבת הוצאה, יחד עם הזיכרון שלך, יחד עם הישות שלך, יחד עם האהבה שלך, עכשיו הכל נוצר. ומצחיק, אם אתה תהיה קצת לפני, נניח 10% פחות, אתה חושב שפתאום כל העולם מתחיל לפעול עליך. זה גם אופציה. כל מה שאתה הבנת מה אני אומר, שמה שעכשיו, ובזה נסיים את העניין, מה שרציתי להראות, שכל השכל בעולם לא משנה איזה כיוון בן אדם הולך, תמיד אפשר, צריך ללמוד, לדבר, ככל שיש לך ראייה יותר רחבה, אתה יכול לדבר עם כל אחד בשפה שלו, ולחבר אותו לדבר המוחלט. הבנו? שאלות?